אני לא בטוחה שתמיד אני מוצאת את השפה שלי בתוך העולם הזה של המדיה החברתית. כמו שאתה אומר, לחשוף את החיים האישיים ועד כמה לא עובד. ולהבין גם מה הייחודיות שלי. אני גם יכולה להגיד לכם שבאנרגיה שאני משקיעה בזה, בסוף יכול להיות שבוע שאני ממש אשקיע ואשב ואחשוב כל יום, ואני אגיד, אוקיי, מה היום אני יכולה לתת? שהוא קצת יותר אישי, שהוא קצת יותר באמת משתף. עכשיו אני אעשה שיתופים מסטוריז של הופעה שלי, זה פחות יחזיק מים מאשר אם אני אשתף את בעלי, ולפעמים יש שבועות. אפילו שבוע, שבוע שאני מעלה יותר. ושבוע שוואלה, אני לא שם.